פרק מספר 6 במסע שלנו עם מנור סולומון יוצא לדרך, והפעם אנחנו בפרק כפול. את המשחק הראשון אנחנו נעשה נגד בורנמוט, גם הפרק הקודם היה נגדם, אבל הפעם זה בגביע. בפרק הקודם ניצחנו אותם והיינו מצטיינים, אין סיבה שלא נעשה את זה גם הפעם, ושגם הפעם נכבוש ונבשל. אנחנו צריכים לעשות ציון של 8.5, לכבוש שער אחד מחוץ לרחבה, ולבצע 3 חילוצי כדור. חד משמעית, אפשר לעשות את זה, גול מחוץ לרחבה יהיה קשה, עוד לא עשינו את זה, אבל תמיד יש פעם ראשונה, ואין סיבה שמנור לא יעשה את זה הפעם. יחסית משחק קל, בוא ננצח אותו. דקה 5, מנור מקבל את הכדור הזה, מנסה להחזיר אותו פעם ראשונה, אבל הכדור חוזר אליו. מנור, מסתובב שם קצת עם הכדור, צריך ללמוד לשחרר את הכדור מוקדם. הנה הזדמנות טובה, הכדור הזה הולך ימינה. מנור מקבל את הכדור הזה, מוסר אותו פעם ראשונה עם החיצון, וכבר אחרי 6 דקות אנחנו עולים ל-1-0, ואנחנו כבר מתחילים את המשחק הזה עם בישול, זה נהדר. המטרה היא באמת להמשיך ולנפח את הסטטיסטיקה ולהיות כמה שיותר טובים, כדי שמאוד מאוד מהר נמשיך לקבוצה הרבה יותר גדולה מפולם. אבל איזה פתיחה נהדרת למשחק הזאת, וכרגע כל עוד אנחנו כאן, בזה אנחנו צריכים להתרכז, איזה כדור ואיזה פצצה עם החיצון כמו שצריך. דקה 12, בורנמוט יוצאים קדימה, המטרה שלהם באמת היא לכבוש כמה שיותר מהר ולהוריד לנו את ההתלהבות, ואיזה עקב נהדר, אבל השוער הנפלא שלנו במקום. מנור עכשיו באגף שמאל, יש לו את המהירות, פורץ קדימה, פה עושה תרגילים מיותרים, מנור לא מאבד את הכדור הזה, מבקש אותו חזרה ומקבל אותו. מנור מוסר את זה יכל לבעוט, והביטה הזאת הולכת למרכז, לא נורא, יופי של הזדמנות. דקה 22, מנור מוסר את הכדור הזה, חוזר בחזרה לצד שלו, יופי של התקפה, מנור, אוי, איזה טעות נוראית שם. עכשיו בורנמוט, ייצאו קדימה. לא, ההתקפה הזאת עדיין שלנו, יאללה, בוא נגרום להם לשלם על הטעות. הנה הביטה הזאת, והשוער מצליח להדוף את זה, וזה יהיה קרן. דקה 38, אנחנו מתקרבים לסיום המחצית הראשונה, מנור מקבל את הכדור הזה. יאללה, חייבים לתת פה עוד אחד, טיפה להרגיע את המשחק. מנור, עוצר, מסתובב. יכול לבעוט מפה, מנור לוקח את הביתה, ואיזו ביתה נוראית, הרבה מעל השער, ביתה מזעזעת, לא נורא, אבל העיקר להמשיך לבעוט, בסוף זה ייכנס אם להמשיך ככה. דקה 44, בורנמוט יוצאים קדימה, וואו, איזה מהלך, ואיזו הצלה ענקית של השוער, איזה אינסטינקט, המדור שם פספס, ויופי של הזדמנות, אסור לתת להם עוד מצבים כאלה. אנחנו מתקרבים לשריקת הסיום, אנחנו כבר בתוספת הזמן, מנור, עם הזדמנות אחרונה למחצית, דואר קדימה, אנחנו 4-4, מנור ממשיך לרוץ, חייב לתת שם כדור לאמצע, זה מה שהוא עושה, הכדור הזה טיפה חזק מדי, ואיזה פספוס, אבל זה עדיין לא נגמר, הכדור הזה עולה. עכשיו הוא מורחק פעם ראשונה, אנחנו כבר דקה אחרי התוספת, והנה גם הגיעה השריקה, חבל מאוד, זה היה חייב להיות ה-2-0, איזה פספוס של הזדמנות. סך הכל אבל, מחצית טובה שלנו, היינו פעילים, בישלנו מאוד מהר, אנחנו מאוד חזקים בחלק הקדמי, חבל שזה רק 1-0, באמת, אנחנו חייבים להתעורר ולהתרכז יותר. מבחינת המשימות, אנחנו קרובים ל-8.5 הנדרש, יש לנו 7.9, עדיין לא הצלחנו לכבוש מחוץ למסגרת, ואנחנו כבר עם 2 חילוצי כדור, סך הכל עוד אחד במחצית שלמה, אנחנו יכולים לעשות את 3, רק להמשיך לתקוף. דקה 57, מנור מקבל את הכדור הזה, יש לו שטח, עושה את ההטעיה כאילו הוא מוסר, מנור נותן שם את הצ'יפ, איזה כדור גדול, חייב להיות פה ה-2-0, והנה ה-2-0, מנור עם הבישול השני שלו למשחק הזה, איזה גול ענק, יופי של סיומת, אבל אני חושב שבאמת, השיא של המהלך הזה, זה הבישול הזה של מנור עם הצ'יפ, מוסטפה, כובש, חוגג ומראה לכם את המספר שלו, איזה בישול של מנור, צ'יפ מדויק, לשוער אין שום סיכוי להגיע לזה, בוא נמשיך ככה וניתן עוד אחד. דקה 74, אדומים יוצאים קדימה, חייבת לבוא פה הביתה, וואו, איזה חור בהגנה. הכדור הזה מורחק יפה מאוד, יאללה לצאת קדימה. מנור מקבל שם את הכדור הזה, מה? שריקה לנבדל, אני לא בטוח בכלל שהיה פה משהו, גם מנור נראה עצבני, בוא נראה את זה פעם נוספת. פה הכדור כבר יוצא, אני לא בטוח בכלל שהיה נבדל, אבל זה מה שיש וזה מה שהחליטו. אנחנו מתקדמים קדימה לדקה 83, מנור מקבל את הכדור הזה, 2-1, מנור עובר יפה, יכול למסור, יכול לבעוט, מנור הולך על ביתה ואנחנו מנצחים את המשחק הזה. אנחנו כרגע מובילים 3-0, 6 דקות לסיום, זה חתום, זה סגור, זה נעול, מנור עם שער ושני בישולים, איזה משחק ענק שלו. ואין מה להגיד, כרגע מנור הוא הכוכב של הקבוצה. והנה שריקת הסיום, אנחנו מנצחים את הגביע הזה בקלות, 3-0, שני בישולים שלנו, פלוס שער, שוב פעם, משחק באמת מצוין שלנו. קבוצה יחסית קלה קיבלנו כאן, אבל עדיין, כל משחק הוא חשוב, זה מעלה לנו את הביטחון, מעלה לנו את הסטטיסטיקה, אנחנו באמת משחקים נהדר ומתחברים לקבוצה, זה באמת מה שחשוב כרגע, העיקר שאת המשחק הראשון ניצחנו ועשינו את זה כמו שצריך. אנחנו מסיימים את המשחק עם ציון של 9.9, חבל שלא 10, 2 אסיסטים, שער 1,
26 פסים הגיעו ליד, משחקים משחק שלם, סך הכל יפה מאוד, באמת, משחק נהדר שלנו, אין יותר מדי מה להרחיב. מבחינת הקבוצה, כמובן שאנחנו המצטיינים, אפשר לראות פה לפי הנתונים, כל הקבוצה בעטה 7 בעיטות, 2 מהם שלנו, אחת גם נכנסה לרשת, מתוך 7 בעיטות לכבוש 3, זה יפה מאוד. אפשר לראות פה את המדור, שוב פעם במשחק סביר, עם 7.1, גם כן, עשה את העבודה, היה לו שם איזה פספוס, אבל העיקר שניצחנו. אנחנו שוב פעם מקבלים את הפסלון של השחקן המצטיין, אפשר לראות שעמדנו בשני המשימות, חוץ משאר, מחוץ לרחבה, אבל סך הכל, אפשר לראות שאנחנו מקבלים עוד 15 כוכבים, ושהמאמן ממשיך להעריך אותנו וממשיך לאהוב אותנו, זו המטרה, וזה מה שצריך להיות. ועכשיו, בלי יותר מדי דיבורים, אנחנו יוצאים למשחק השני לפרק הזה, הפעם נגד ניוקאסל, משחק בליגה, הליגה זה הכי חשוב מבחינתי, יותר מהגביע, יותר מכל דבר אחר. אנחנו התחלנו את העונה הזאת מצוין, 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 והמטרה היא באמת להמשיך ככה. אנחנו צריכים להגיע שוב פעם לציון של 8.5, לבעוט 2 בעיטות למסגרת, שזה הכי קל שהיה עד עכשיו, ולהצליח לפחות 50% בקרוסים שלנו. משימות באמת לא יותר מדי קשות, אני חושב שאנחנו יכולים לעשות את שלושתם, בעיניי זה השלוש משימות הכי קלות שקיבלנו עד עכשיו, אבל שוב פעם אי אפשר לתת איך המשחקים התפתחו, זה מה שיש, אנחנו נשתדל לעשות את זה. דקה שביעית, מנור מוסר את הכדור הזה, וכבר פותח מבירים, אפשר לראות בצד שמאל למטה שמנור כבר עייף, הוא משחק 90 דקות את כל המשחקים, ואיזה כדור נהדר! יופי של יציאה שם של השוער והכדור הזה מורחק. כמו שאמרתי, אנחנו עייפים, צריך לדעת לשלוט באנרגיה במשחק הזה כמו שצריך. מנור מקבל את הכדור, יש שם שחקן פנוי, אבל איזה טעות ואיזה בלבול. מנור בכל זאת מוסר את זה. מקבל את הכדור הזה, מנור יכול לבעוט עם רגל שמאל, מסתובב פעם ראשונה. מכניס שם כדור, יופי של סיבוב מן הביתה, והנה ה-1-0. אחרי 20 דקות, שוב פעם, פול המובילה, ושוב פעם מנור מבשל. יופי של פתיחה למשחק הזה, רק צריך לשמור על התוצאה הזאת, ניוקאסל קבוצה הרבה יותר טובה מאיתנו, הרבה יותר חזקה, רק לשמור על התוצאה הזאת ואנחנו נהיה בסדר, הנה מנור עם הסיבוב הזה, יופי של כדור, סיבוב מדהים ובעיטה מושלמת. עכשיו אנחנו רואים את ניוקאסל יוצאת קדימה, ההגנה חייבת להיות סופר מרוכזת, אם הם לא יהיו מרוכזים אנחנו נשלם על זה. עכשיו יש שם חור בהגנה, הכדור הזה הולך פנימה ויופי של עבודת הגנה, יופי של חילוץ, המדור עם הכדור, מוציא את זה מכלל סכנה. דקה 28, מנור באמצע, הוא נמוך, הכדור הזה עולה אליו, אבל שום דבר, תגיע, יפה מאוד, זה עדיין לא נגמר, שוב פעם הכדור הזה עולה, לאן השוער יוצא, מנור מבקש את הכדור השארק, ובדקה 29, מנור סולומון, משלים שער ובישול, 2-0 לנו, איזה שחקן ענק מנור, ואיזה מספרים מדהימים, כמו שאתם יכולים לראות על המסך, באמת, מנור סולומון פתח את העונה הזאת בצורה הכי, הכי, הכי טובה שיש והכי חלומית. אם נמשיך ככה, אנחנו מאוד מהר נעבור לקבוצה הרבה יותר גדולה. איזו יציאה אומללה של השוער, משאיר לנו את כל השער ריק, ואנחנו יודעים לנצל את זה. דקה 35, המדור יוצא שם לא טוב, עדיין ניוקאסל, ווד עם הכדור, מסתבך שם, עדיין לא, מוציא את הכדור הזה. הנה הבעיטה ויופי של הצלה של השוער, יפה מאוד, כמו שצריך. אסור לחטוף פה שער, בטח לא לפני המחצית, זה סתם יסבך אותנו וילחיץ אותנו, אוי איזה טעות שם, יש לו שטח, חייב להוציא כדור, עובר יפה פעמיים והנה ביתה, איזה קלות וחבל מאוד, 6 דקות לפני סיום המחצית אנחנו מקבלים את השער הזה, שער יפה מאוד, חבל שהוא הגיע, עכשיו הכל מלחיץ אותנו ובמידה וניוקאסל ייתנו עוד שער אחד, אנחנו פה מאבדים נקודות, חייבים לנצח את המשחק הזה, אנחנו מובילים, הובלנו פעמיים, בוא נעשה את זה פעם נוספת. מנור עכשיו עם הכדור, מסתובב יפה, מנור מניף את הרגל, אבל הפעם השוער במקום, זה עדיין לא יוצא, לחץ, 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 יפה מאוד, הכדור הזה יש שלנו, אנחנו מתקרבים לשריקה, מנור לא מצליח לבעוט את זה, והנה השריקה תגיע, כל רגע, הנה היא מגיעה, 2-1 לנו, חבל מאוד, יכל להיות פה 2-0, יכל להיות פה 3-0, אבל לא נורא, כל עוד אנחנו מובילים, זה מה שחשוב, בישלנו, כבשנו, סך הכל בסדר גמור, בוא נצא לדרך למחצית השנייה ונמשיך ככה. דקה 48, מנור מקבל את הכדור הזה, יופי של מצב בעיטה, ושוב פעם מנור לא מדויק, בועט את זה החוצה, האוהדים נראים קצת מתוסכלים מהבעיטות שלו. דקה 58, מנור יש לו המון שטח, ושוב פעם בעיטה רעה, כמה הזדמנויות, ואם נפסיד את זה, זה רק בגלל כל ההזדמנויות האלה שלנו. קרן לניוקאסל, הכדור הזה עובר שם את השוער, ויופי של הצלה שם על הקו, יפה מאוד. אסור לאבד את המשחק הזה, כמה שזה היה קרוב, הנה הביתה הזאת לא עוברת את ההגנה. עכשיו זו הקרן שלנו, המספרת הזאת, לידיים של השוער, איזה קצב נהדר יש למשחק הזה. דקה 76, מנור מקבל את הכדור, יש לו שטח, יש לו מהירות, מנור, חייב לסיים את זה באחד על אחד, אבל הוא בועט את זה על השוער, אני לא מאמין, כמה הזדמנויות, חבל מאוד, איזה טעות שם של השוער. מנור מבקש את הכדור, רוצה לקחת אחריות על המשחק הזה.
מנור נכנס פנימה, מוסר את זה לא טוב, אבל הכדור חוזר אליו. מנור עם התרגיל, חייב לסיים, ושוב פעם מעל השאר, כמה הזדמנויות, זה לא נורמלי. אנחנו רק עם שער אחד, גם מול שער ריק, דקה 88, הכל עדיין פתוח במשחק הזה. מנור מוסר, מקבל את זה שם, בועט, מנור שוב פעם מהאוויר, ושוב פעם השוער במקום. וואו, כמה הזדמנויות. מנור רוצה לקחת אחריות, מקבל פה קרן קצרה, נכנס פנימה, מנור מרים את זה, המדור נוגח את זה למשקוף, ופעם שנייה הריבאונד הזה נכנס פנימה. אנחנו ננצח גם את המשחק הזה, איזה פתיחת עונה חלומית שלנו. אם המדור נוגח את זה טיפה יותר למטה, אנחנו מסיימים פה עם שני בישולים ושער, אבל שוב, מה שחשוב זה שהקבוצה תנצח, זה מעל הכל מבחינתי. מנור מרים את זה, איזה נגיחה של המדור, באמת מריץ שם את הקורה, והריבאונד הזה נכנס. הנה שריקת הסיום, 3-1 לנו, אנחנו ממשיכים את הרצף, אנחנו ממשיכים באמת להראות פה תצוגות, גם באופן קבוצתי ובאופן אישי בכלל. אני מאמין שגם את המשחק הזה נסיים כמצטיינים, באמת. מה שכן, חשוב להגיד שהמשחק הזה הוא לא מהטובים שלנו, היינו חייבים לסיים פה עם המון שערים, המון החטאות. אנחנו מסיימים סך הכל עם 8.5, שזה ציון קצת נמוך ביחס לשער ובישול, אבל זה מה שיש. סך הכל, משחק סביר מאוד שלנו. אפשר לראות פה שהקבוצה בעטה 15 בעיטות, מתוכם 9 שלנו ורק שער אחד, וגם הוא מול שער ריק. באמת נתונים לא כל כך טובים, אבל יש גם ימים כאלה והכל בסדר. אפשר לראות שמבחינת המדור באמת משחק פחות טוב שלו, הוא מסיים עם ציון 6.7, אם הוא היה מכניס שם את הקרן הזאת, אז אני חושב גם שהציון שלו היה עולה, אבל משחק לא משהו שלו. שוב פעם אנחנו המצטיינים, אנחנו עומדים בכל המשימות, המאמן ממשיך לאהוב אותנו, אנחנו ממשיכים להתחזק, יכול להיות שבהמשך גם עוד נהיה קפטנים, אני לא יודע, אני מקווה בחלון העברות הקרוב לעבור לקבוצה גדולה יותר, אבל זה מה שיש כרגע. מבחינת הטבלה, מנצ'סטר יונייטד ראשונה, ארסנל שנייה, אנחנו כרגע במקום השלישי, ליברפול מתחתנו, אחר כך טוטנהאם, אברטון, צ'לסי ומנצ'סטר סיטי. אפשר לראות שאנחנו עם 3 ניצחונות, 3 תוצאות אקו, 0 הפסדים, פשוט מדהים לקבוצה כזאת. בפרק הבא אנחנו נפגוש את לידס, אפשר לראות את הנתונים שלנו בצד שמאל, 7 משחקים, 8 שערים ו7 אסיסטים, זה מטורף, מטורף לגמרי. באמת, נתונים פסיכיים. וזהו חברים, זה היה הפרק של היום, אני מקווה שנהנתם. תשאירו לייק, תירשמו לערוץ, זה יעזור לי ממש, אני אוהב אתכם המון. נתראה בפרק הבא. יאללה, ביי.